אביב, מי מתכבד? אני. עמוד... תתכבדי, יאללה. מה? נו, עמוד 13. אתה מעבור? כן. הספר, רק שרציתי שתקלו תוך כדי יהיה מלא הערות ביניים, המבואות פה, זה ממשיך עד עמוד... עד עמוד 47 זה רק מבוא. עד עמוד 49. כי לפני שקוראים את הספר יש מבוא, אבל כמה מבוא זה יש בו המון שכל. הקדמה להקדמה? כן, זה כאילו איך ללמוד את הספר וכל מיני כאלה. הכנה. אין פה הסכמות. בסדר. אני בעצם טוב. תקשיב, שאלוהים ברא את העולם, הוא לא ביקש ממך הסכמה, נכון? אז ככה זה עובד. אף אחד ייתן לו זכות להרע. הוא בורא בלי הסכמה. עכשיו אתה, או שאתה מיישר איתו קו, או שאתה סובל. אין אופציה נוספת. טוב, תקראי, נו עמוד 13.